רואים את מפכ"ל המשטרה מגיע לתדרוך עיתונאים, ואז הוא בורח שוב. הנה מלכ"ל המשטרה יוצא מן האזור, כאשר לידיו יש אין סוף עיתונאים. אין לי שום מושג מה קורה כאן ולמה הוא בורח מהם. צריכים לראות שהעיתונאים מצלמים אותם. כל רשתות הטלוויזיה נמצאות כאן ומחכות לרוב, אבל הוא ברח. אוקיי. הנה, וכמובן יש המון מתחים, כל אחד רוצה בטח להגיע לצד שלו. הסתגל, כל הסתגל. ומלכ"ל המפכ"ל עלה בחזרה למשטרה. איפה אנחנו רוצים? בכותל המערבי, בטח נראה את זה גם בטלוויזיה, אני מתכוון שזה מדובר על יום הזעם, לא יום הזעם. בלגן. כותל המערבי, יולי, מלא 27, 2017.